החיים הם רצף של נקודות בהן צריך האדם לבחור בין הנאה לתענוג, בין תאווה לריחוק. אך כיצד נדע אם בחרנו בדבר הנכון? לפנינו סיפורו המרתק של הרב אריאל מויאל וניסיונו להתחקות אחר משמעות החיים. צפייה מענה לכולכם. אני בא מעולם חילוני, אני באמת רוצה לדעת מה זה יהודי. שלום, שמי אריאל מויאל, והנושא שלנו היום בערב, משמעות החיים. תראו לעצמכם שהייתם יכולים לעמוד מול האלוקים ולשאול אותו שאלה אחת. מה הייתם שואלים אותו? אני חושב שרוב בני אדם היו שואלים אותה שאלה בעצם. תגיד לי, סלח לי אלוקים, תגיד, מה אני עושה כאן? שאלה שהיא לכאורה פשוטה, אבל קשה מאוד. מה אנחנו עושים כאן? אני מודה שהשאלה היא נשמעת אולי קצת פילוסופית, אבל אם אנחנו נחשוב, אם אנחנו באמת נתבונן, נראה שזו השאלה הראשונה שהאדם צריך בעצם לשאול את עצמו. אבל כיוון שאנחנו נולדים כמעט בלי שכל, ולוקח הרבה מאוד זמן עד שילד גדל ומתפתח, ואז לפני שאנחנו מבינים בכלל מה קורה איתנו, ישר תוחפים אותנו לבית ספר, נו בכבוד, תתקדם, תחייב ללמוד כדי שתצליח. אינני עוסק במהי ההצלחה, אבל אתה צריך להצליח. ועכשיו האדם הוא כל כך עסוק ברדיפה הזאת של ההצלחה, להגיע לאיזושהי נקודה שאולי לא קיימת, אבל הוא שוכח לשאול את עצמו בשביל מה. כמו שפעם אחת הגעתי להרצאה ושאלתי את הציבור, הנושא היה משמעות החיים כמובן, ושאלתי מהציבור שהשתתפו אותי בדעותיהם מהם החיים כדי שאני אוכל להתייחס, וכמובן שקט, שממה, אחד לא אומר מילה. ספניתי לאדם שישב מולי, שאלתי אותו אולי הכבודו ישתף אותנו ברעיונות שלו, במחשבות שלו על משמעות החיים. הוא הסתכל עליי, שמע, הוא אומר לי, אני פשוט לא התכוננתי. לא ידעתי שזה הנושא, הוא אומר לי בגמגום. מסכן, הוא לא התכונן. הוא לא ידע שזה הנושא. אדם נכנס לרכב 80 שנה ומתחיל לנסוע, והוא לא שואל לאן? איך יכול להיות דבר כזה? למה אנשים הם לא שואלים? הרי יש כזאת אווירה, כזאת מחשבה שאם אדם מתחיל לחפש ושואל מה אני, מי אני, למה אני חי, ישר רוצים להזיק אמבולנס, לקחת אותו לבית חולים לחולי נפש. מה זאת אומרת למה? תחיה וזה הכל וחיים, לא שואלים שאלות כאלו. רבותיי, האדם המתבונן ייכנס לבית החולים, יעלה למעלה קומה שנייה מחלקת יולדות, הוא יראה שכל שתי דקות תינוק חדש יוצא לעולם על התקווה. אם באותו רגע תרד קומה אחת מתחת לאדמה, תראה עכשיו, בדיוק עכשיו, אחד גם בדרך החוצה, ואז לרגע יורד המסך, נדלק הסוויץ' ואדם מתבונן לרגע ורגע שנייה, מה קרה כאן? זה נכנס, כלומר זה נולד, כאן למטה זה יצא, הוא מת, מסכן, באמצע היה מה שאנחנו קוראים חיים. בשביל מה? מהי המטרה של המערכת הזו שאנו קוראים חיים?
היום אנחנו, בעזרת השם, נעסוק בשאלה, בהשקפה היהודית על משמעות החיים. כותב החזון איש בספרו אמונה וביטחון. שתי קריטריונים בסיסיים ביותר, חיוניים ביותר, לאדם שמחפש משמעות. א', ששעתו תהיה שעת השקט. ב', שהוא יהיה חופשי מרעבון תאווני. אז בואו נתחיל. שעתו שעת השקט, מהי הכוונה? כך כותב פרופסור ויקטור פרנקל, ואני מצטט. רבים מקובלים כיום על ההרגשה שחייהם נעדרי פשר לחלוטין. אין הם מכירים בשום פשר שכדאי לחיות למענו. תחושת רקנותם הפנימית רודפת אותם, והם שבועים במצב שכניתיב הריק הקיומי. זה המצב, רבותיי. למה? מה זה הריק הקיומי הזה? לדעתי, העניינים הם מתחלקים לשניים. יש דבר, רבותיי, שגורם לאדם שמחה או הנאה. ויש דבר שנותן לו סיבה להיות שמח. מה בעצם ההבדל? דוגמה פשוטה. נערה צעירה שבוכה כיוון שאיבדה מישהו קרוב אליה. היא באמת, יש לה סיבה לבכות, נכון? אבל אם אותה נערה חותכת בצל והיא בוכה, הרי אין לה שום סיבה לבכות, הרי הבצל פשוט גורם לה לבכות, נכון? מה נעשה שזו תופעה ביוכימית ומי שחותך בצל הוא בוכה, ככה זה עובד. ככה זה בעצם, זה מה שבעצם מסביר פרופסור ויקטור פרנקל, מה זה הריק הקיומי. הרי אנחנו בחברה המודרנית, אנחנו חיים כאותה נערה שחותכת בצל. אדם אין לו באמת משהו, אין לו באמת סיבה להיות שמח. אין לו משמעות באמת בכמעט שום עניין שהוא ושום פעולה שהוא עושה. אבל הוא מחובר. כמו שהנערה היא מחובר, שהיא חותכת את הבצל, זה גורם לה להפקות, כך הוא מחובר לכל מיני עניינים שלכאורה מסמכים אותו. זה יכול להיות סרטים, זה יכול להיות בילויים, טלוויזיה, תוכניות, אינטרנט. הרי זה סוג של היפנוזה. אדם הוא יושב בבית מול מסך, והוא רואה עכשיו את רמבו זוחל בין השיחים, וכולם רודפים אחריו, ומאות אלפי אנשים כולם יורים עליו, כמובן, אף אחד לא פוגע, והוא יוצא מאחורי איזה טנק, זורק רימון, חסל 100,000 איש. זה נורא נחמד, זה נורא משעשע לראות, אני מסכים. אבל זה לא מה שישפר את איכות החיים של האדם. זוהי בריחה, רבותיי. ואדם בורח מגורם לגורם לגורם לגורם. זה שעתו שעת השקט, שאדם אין לו שנייה של מנוחה, משטות לשטות לשטות, רדיפה של הממון, איזה נזק. מגזין לפסיכולוגיה בשם פסיכו שיצא בשנת 2000, מראה לנו עד אחד הדברים מגיעים. המחקר משיג כי בארצות הברית בעוד שרמת ההכנסה הוכפלה ב-30 השנים האחרונות. הרי באופן מקביל, רמת הדיכאון עלתה פי 10. ואנשים המגדירים את עצמם מאושרים ירד באופן בולט. אבל למה? מה אדם רוצה מעצמו? אני לא מבין. הרי יש לו יותר, יש לו יותר כסף, יש לו יותר חומר. נכון? איך זה הגיוני, רבותיי? תסבירו לי, איך זה הגיוני שיותר ממחצית המיטות בארצות הברית תפוסות על ידי לקויים במחלות נפש? אם אתה חולה בארצות הברית, רוב הזמן זה לא שייך לגוף בכלל. איך הגענו למצב כזה שצעירים ככה מתאבדים, שהחברה היא רודפת הנאות בצורה שאי אפשר לדמיין? איך הגענו לזה? אתם יודעים, מדרש מפורסם, שאתם ודאי מכירים, אינני עדיין מתיימר לחדש לכם כלום, כתוב במדרש קהלת, אדם שיש לו מנה, כלומר 100, הוא רוצה 200, נכון? ועכשיו שיש לו 200, כמה הוא רוצה? 400. על פי הפשט, מה שתיתן לאדם, הוא ירצה פי 2.
אבל בואו נחפור כאן קצת יותר לעומק, ונראה דבר אולי מפחיד, אולי מעניין. הרי אחד שיש לו 100, כמה חסר לו? 100, נכון? הוא רוצה להגיע ל-200, חסר לו 100. עכשיו שהוא הגיע ויש לו 200, כמה חסר לו עכשיו? עכשיו חסר לו 200, חסר לו פי 2. זה הריק הקיומי, רבותיי. שהרדיפה שאין בזה סוף ורעש ופלאפונים ואין שנייה אחת לעצור לחשוב. רגע, יש בעצם משמעות לכל זה? זה מבחינת פרעו שאמר, ויכבד העבודה לאנשים ואל יעסקו בדברי שקר. תעמיס על האדם והוא לא ישאל למה הוא חי. זוהי שעתו, שעת השקט. נקודה שנייה שמעורר החזון איש, חופשי מרעבון תאווני. איפה להתחיל? הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, פעם ראיתי אדם בשם הורמין, אומר רבא בר בר חנה, והורמין היה עושה דבר מאוד מוזר. הוא היה עושה תעלולים עם כוסות של יין וקופץ מפרד לפרד מעל הנער דונג. כנראה היה אקרובט לא נורמלי, משהו שהעולם עדיין לא ראה. עושה תעלולים עם כוסות של יין, קופץ מפרד לפרד מעל הנער דונג. כמובן, זה משל, אבל צריכים להתעמק בדברים, לא סתם הם נכתבו. ואם אנחנו נלך ונחפש בתורה איפה מופיע המושג הורמין, מה זה הורמין? אנחנו נגיע למסכת סנהדרין, ששם אנחנו מתחילים קצת להבין לעומק את המשל של רבא בבא חנה. הורמין, אומרת הגמרא בסנהדרין, זה אליל פרסי ממונה על היצרים של האדם. הרי הפרסים הקדמונים תפסו שהאדם הוא מחולק לשניים, לכוחות שלכאורה נוגדים לחלק העליון של האדם. הם קראו ההומז. הם ראו שאדם הוא בעצם רוחני, הוא רוצה דברים מעבר המאכל ושתייה ולטייל, הוא צופה בהרצאות שקוראים להם משמעות החיים, הוא אדם. מצד שני, הם ראו שהאדם הוא יצרים. כולו בוער יצרים. לחלק התחתון של האדם שבוער יצרים, הם קראו הומין. אתן לכם דוגמה, אני מבין שהמושגים הם קצת בשמיים, ניתן דוגמה להמחיש את הרעיון. יש אישה שהיא רוצה לעשות דיאטה. דיאטה כמובן זה ביזנס מצוין, כי כל מי שמתחיל דיאטה לעולם הוא מפסיק כמובן, והיא הפעם באמת רצינית. הרי תמיד היא מתחילה וזה לא הולך וכולם יודעים איך זה, אבל הפעם היא מחליטה שהתקווה שלה הפעם היא תצליח. למה? כיוון שלא יהיה שום פירור בבית, כל הילדים גם בעלה כולם הולכים להיות בדיאטה, פירור של שוקולד לא יהיה בבית, כי אם הוא יהיה אנחנו כבר יודעים מה יקרה לו. לכן כל הבית בדיאטה, רק הסבים היא אוכלת, שותה מים, כל לילה היא יוצאת להליכות, קושרת בנדנה על הראש מאוד רצינית, הולכת, תופסת חברה, כל לילה היא לוקחת חברה אחרת כמובן ומשגעת אותה, מסבירה לה איך שם שתיהם יעשו הליכות ביחד ואיך הם ירזו. כמובן כל כמה ימים החברה הזאת היא מתייאשת והיא לוקחת חברה אחרת, והציור מאוד מוכר, אבל הפעם היא באמת הצליחה. שבועיים היא מחזיקה מעמד, כל לילה הליכות, והיא מגיעה הביתה, ולפני שהיא יצאה הפעם, בעלה והילדים כבר השתגעו כמובן מרעב, והזמינו פיצה. וכנראה הם לא הצליחו לסיים את הפיצה עד שהגיעה, כי איך שהיא פתחה את הדלת, גל של גבינה ושמן וכל מיני דברים שוודאי אסורים לה בתכלית האיסור, עכשיו ניצבים מול פניה, ומתחיל מלחמת עולם. מצד אחד, ההורמז של האדם, הרוחניות של האדם, שכל שלה אומר לה, גברת, את יודעת כאן, מכירה את המהלך הזה, הרי אם את לוקחת ביס, את יודעת שלא ישאר לילדים גם מה לאכול, אין דבר כזה רק ביס. תלכי לחדר, תשתי קצת מים, עשבים, תלכי לישון, תהי שמחה, תעמדי בזה. כך מהעץ לה המחשבה.
אבל אחר כך ההורמין של האדם מתעורר. החלק התחתון, היצרים שבו, בוערים, ומתחילים לעשות כל מיני שיקולים, ואולי אם תוכלי אז מחר תעשי הליכה, וכן הלאה וכן הלאה, ואנחנו כבר יודעים מה יהיה הסוף, למה רוב האנשים לא מצליחים כל כך לעשות דיאטה. כאן העניין הוא מאוד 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 מעניין, ויותר ממה שהוא מעניין הוא גם מתסכל. שימו לב רבותיי, היא לא רוצה לאכול אפילו. היא החליטה באני שלה האמיתי, במחשבה שלה, שהיא לא רוצה, שהיא בדיאטה, שהיא רוצה להסתפק, היא לא רוצה. ועכשיו, החלק התחתון שלה, ההורמין היצרים שלה, כופים את זה עליה, מכריחים אותה. היא בכלל, היא לא יכולה לבחור מה שהיא רוצה. היא משועבדת לעצמה. מי עבד כאן? זה הורמין, רבותיי. ההורמין שחי בתוך כל אחד מאיתנו, היצרים ששולטים על האדם ולא נותנים לו בכלל, לא נותנים לו בכלל להחליט מה הוא רוצה. הוא כבול ביצרים שלו. עכשיו אתם ודאי חושבים, מדוע הורמין עושה תעלולים עם כוסות של יין? כמובן. מסביר הגאון מווילנה, אחד מחכמי הקבלה, הכוסות של יין מסמלים שתי סוגי התאוות של העולם הזה. יש לנו את כוס היין של הסיפוק חומר, הסיפוק פיזי, ויש לנו את הכוס יין של התענוג של הסיפוק אגו. הורמין עושה תעלולים, כלומר הוא כל כך מרוכז בעניין הזה, הוא קופץ מאחד לאחד, מסיפוק אגו לסיפוק פיזי, מסיפוק פיזי לסיפוק אגו. כי הרי אדם שעושה תעלולים, הוא לא יכול לשנייה לשיח את דעתו, כי אם הוא ישיח את דעתו, זה ייפול. זה בעצם משמעות חייו של הורמין. אדם שמונע על פי היצרים, הוא קופץ מסוג כזה של תאווה לסוג כזה של תאווה, ואלו הם החיים. מה יהיה סופו של אותו אדם? מסביר לנו רבא בר חנה, הוא קופץ מפרד לפרד. למה דווקא פרד? יכול להגיד סוס, יש הרבה, יכול להגיד הפרה, יש הרבה סוגים של חיות שמבטאים חומר. מה הוא מנסה להגיד כאן? אתם יודעים רבותיי, מה מיוחד בפרד? הפרד הרי לא יכול להוליד. בגנים שלו, בטבע שלו, לא יכול להביא עוד פרד, הרי זה נוצר מסוס וחמור, ושיש אחד הוא נשאר וזה הכל, ושהוא מת, נגמר. הפרד הוא מבטא את הסוף של החומר, שזה פרד, שזה סוף, שאתה לא תסתפק, אתה לא תגיע. ככה סיפוק אגו והסיפוק פיזי זה פרד. הוא מוגבל בזמן, ומי שמבין יודע שכיוון שהענה היא מוגבלת בזמן, היא איננה מושלמת. אז, למה הורמין משקיע את כל חייו במהלך הזה? למה האדם הוא חי את חייו ולקפוץ מסיפוק אגו לסיפוק פיזי? בשביל מה? הנער דונג. הנער דונג מסמל את כוח הדמיון. למה דווקא דונג? מה זה דונג? הרי זו העברית פשוטה. כתוב בנביא, כתוב בתהילים, הרים כדונג נמסו מלפני המלך השם. מה זה דונג? דונג זה שעבה. השעבה, מסביר הגאון מווילנה, מסמל את כוח הדמיון. כיוון שהשעבה זה נראה כדבר מוצק, זה כמו אבן, אתה יכול לקוט עליו כמו אבן, אבל שים אותו בחוץ כמה דקות, תראה שאין שם כלום. זה מתנמס, הוא לא שם בכלל, זה לא אבן. כך הדמיון של האדם תמיד נראה לו, האדם תמיד חי בכזה סרט שתן לי להגיע ואז. תמיד תראו בחוץ העיר, בגיל 17 כל החיים שלו, כל החלום זה להוציא רישיון. והוא מקבל את הרישיון סוף סוף. ואז זה עובר לבית, ואז משהו, ותמיד אדם חושב, תן לי להגיע ואז. תמיד, תן לי ואז. אבל אתה לא תגיע. אתה לא תגיע כי אין לאן להגיע. וזה מה שמתא את האדם. מהי הנאה הפיזית? הרי האדם הוא בעצם מכונת ההנאות. האדם הוא כל החיים מגרי יצרים, מגרי יצרים. ניקח לצורך הדוגמה שלנו, סלחו לי על הדוגמה, אדם שותה בירה.
כל יום הוא שותה בירה, אותו כמות, אותו איכות. זה מוליד לו כמובן הנאה. טוב, עובר תקופה, וכל יום הוא שותה בירה, כל יום הוא שותה בירה. אותו כמות, אותו איכות של אותו דבר, לא משנה אם זה בירה או מאכל כמובן. זה, מה קורה כבר להנאה? זה כבר, כמו שאומרים, לא זה. הנאה הולכת ומתמעטת. אז מה עושה האדם? מה עושה החוכמולוג, הפרופסור לאסטרופיזיקה, מה הוא עושה? שותה שתי בירות. עובר לשיבס, כמובן, הוא דוחף יותר חזק, מגרה את היצרים יותר. ועכשיו, שימו לב, ההנאה חוזרת לפעם הראשונה. כלומר, הגבול של החושים זה החוויה הראשונה. ואדם הוא ממשיך לדחוף, ועוד פעם הוא יגרה, ושוב פעם הנאה יורדת, ואז הרגישות של האדם נהרסת. כך זה עובד בכל עניין ועניין. תמיד אני זוכר את החוויה הראשונה, ואז אני בעצם כל החיים רודף את אותה חוויה. תזכרו, לאדם יש לו זיכרון. וזיכרון יוצר לו ציפייה. אני הייתי במסעדה, לא לפני הרבה זמן, מסעדה שמפורסמת בשביל הכמויות האדירות של בשר שהיא נותנת לקליינטים שלה. ואני רואה אדם ניגש לדלפק, מחזיק לפה, ומתחיל להתווכח עם המוכר שמה, ופתאום הוא מוציא לו את הלפה, מתחיל לנפנף לו את זה בפרצוף, אומר לו, שבוע שעבר הייתי כאן, שילמתי 30 שקל על לפה, מילאתם אותו ככה עם בשר. מה זה הדבר הזה? והוא מנפנף לו את זה בפרצוף. האדם זוכר, שבוע שעבר שילמתי X, וקיבלתי הנאה Y. עכשיו עבר שבוע, האדם מוכן לשלם אותו מחיר ולקבל פחות? ודאי שלא. אם אפשר קצת יותר, מה טוב ומה נעים, אבל לקבל פחות אני לא מוכן. וכך הזיכרון של האדם הוא תמיד יזכור את החוויה הראשונה, את הטיול, את הסרט, את איזה חוויה שרק תרצו. וכמו שראינו במודל הקודם, הנאה בפועל הולכת ופוחתת, ואז הפער בין הזיכרון, בין הציפייה להנאה בפועל, יוצר תסכול. הנער דונג, הדמיון שלו, שהוא שוכח שכל פעם שהוא הגיע, הוא תמיד אמר, טוב, נו, ואז, הוא תמיד שוכח את הנקודה הזאת. וכך הנער דונג מטעה אותו, והוא שקוי בתאוות כל ימי חייו, והוא לא יכול לעצור ולשאול את עצמו, מהי פשר הקיום. וכך כותב הרמח"ל, רבותיי, רבי משה חיים לוצאטו, אחד מגדולי המקובלים, הוא כותב בספרו מסילת ישרים, הוא כותב כך. ותראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא למצבו בעולם הזה. כי מה הם חיי האדם בעולם הזה? ומי הוא שמח ושלב ממש בעולם הזה, כמו שכתוב בתהילים? ימי שנותנו באים 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. ורובם עמל ואבן, בכמה מיני צער, בחולאים ומחובים וטרדות, ואחר כל זאת, המוות. אחד מן אלף לא ימצא שירבה לו העולם הנאה, הנאות ושלווה אמיתית. וגם הוא, אילו יגיע למאה שנה, כבר עבר ובטל מן העולם. אז ברור לנו כאן, רבותיי, מתוך דברי הרמח"ל, שלא הקיום החומרי זהו התכלית. בסדר, הבנו. אז מה כן? הרי זו ההרצאה שלנו, נכון? מהי משמעות החיים, שורה תחתונה? נו, אז למה אנחנו כאן? למה אנחנו לא כאן? הבנו. אבל מה בעצם האדם עושה כאן? שמעתם, אני בטוח, את התירוץ המפורסם. עולם הבא. יש מקום שנקרא עולם הבא. מקום שאחרי שאתה חי כאן בכל מיני קשיים ועושה כל מיני מצוות ומתגבר על יצרים וכל מיני פעולות וסוף סוף שתגיע אז עכשיו הפכנו את האז לעולם הבא, אבל שתגיע שם יש לך אין סוף זמן ואין סוף איכות, וזה בעצם התכלית של האדם, להגיע לעולם הבא. שמעתם, גם אני שמעתי, קיבלתי, הבנתי. האם מישהו חזר משם?
זוהי לא הנושא שזה, לא ההרצאה שלנו היום. אני טוען שכן, וגם פרופסור ריימונד מודי ואליזבת קובלר-רוז ועוד הרבה חוקרים שראינו אלפי אנשים שחוו חוויות של המוות קליני, שמוכיחים שיש קיום, שיש המשכיות לנשמה, שהאדם הוא איננו החומר, אבל זה לא הנושא. מי שמעוניין, ספר מאוד מומלץ, החיים לאחר החיים, שחוקר את העניינים של סף המוות וההמשכיות של הנשמה. אבל אנחנו עכשיו עוסקים בשאלה הרבה יותר חשובה. זה שיש מוות קליני, זה שיש המשך, גם המדע היום מודה. אבל, בשביל מה? הרי אם המטרה היא שמה, אם המטרה זה עולם הבא, אם העולם הזה הוא רק, כמו שכותב רבי יעקב בפרקי אבות, שהעולם הזה הוא רק פרוסדור לפני העולם הבא, אם העולם הזה הוא בעצם פרוסדור, שהרי בפרוסדור אין לא מיטה ולא שולחן ולא כיסאות, הרי אדם הוא לא נשאר בפרוסדור, זה רק עשוי למטרה אחת, לעבור ממקום למקום. אם העולם הזה הוא רק פרוסדור, והעולם הבא זה התכלית, אז למה אני כאן בכלל? כמו איזה סבא שקונה לנכד שלו מתנה, ואומר לו, אתה מעוניין? אתה רוצה? והילד כמובן רואה מונח לשולחן, צעצוע זוהר, כן, אני רוצה. אומר לו סבו, תרקוד חצי שעה, ככה תעשה סלטות בשביל ההנאה הסדיסטית שלי, ובסוף תקבל מתנה. אם הילד הוא חכם, רבותיי, הוא יגיד לו, סבא, אני מאוד מעריך אותך, אני מאוד אוהב אותך, אבל מה פתאום אתה אומר לי, תעשה משהו ואז תקבל מתנה? הרי אני ביקשתי מתנה? לא זכור לי שביקשתי מתנה. אם אתה רוצה לתת מתנה, תיתן. אבל למה אתה שם אותי כאן בעולם, נותן לי לעשות כל מיני מצוות, כל מיני דברים קשים, כל מיני איסורים, ואז אומר לי, תגיע ותקבל מתנה. הרי לא יודע מה איתכם, אבל אני, בכל אופן, באופן אישי, לא ביקשתי להיוולד. אז למה? למה כל העולם הזה? למה צריכים את זה אם המטרה היא העולם הבא? מסבירים לנו חכמי הקבלה הנחה יסודית שבעצם מסביר לנו פשר קיום העולם. שאתה מקבל הטבה, והרי אלוקים רוצה להטיב לנו, הטבה נצחית. אבל שאתה מקבל הטבה וממלא בה את החיסרון שיש בך, חייב להיות, שקיבלת את הטבע הזאת כיוון שמגיע לך. אין לאלוקים בעיה לתת לך את זה מתנה בחינם. אבל הבעיה זה שאם אני אקבל מתנה בחינם, אני אתבייש לנצח נצחים. כמו אדם כאן, שמקבץ נדבות והוא מתבייש. אבל אדם שמרוויח את הכסף במאמץ שלו, במעמל שלו, הוא נכנס למסעדה, ומזמין סטייק, ועוד מצפה שישרתו אותו כמובן, כיוון שהוא תובע את זה, כיוון שזה מגיע לו. האלוקים נותן לאדם כאן 120, 80, 40 שנה, כל אחד לפי מה שמוקצב לו. וכאן האדם אמור להרוויח בכוחות עצמו, בזכות המאמץ שלו, את העולם הנצחי שלו. אדם ניצב כאן, חומר מול רוח, מלחמת עולם, והוא צריך להלמיך את הרוח על החומר. כך 120 שנה, פתאום כל האיסורים, פתאום כל הקשיים מקבלים משמעות. פתאום אדם מבין, זה לא סתם קורה לי הדברים האלו. כאן האדם אמור להמליך את הרוח על החומר. הוא עומל, הוא משקיע בכוחות עצמו. כשהוא מגיע לעולם האמת, הוא מקבל מה שמגיע לו בזכות מה שהוא, ולא בחסד מי היה אבא שלו. וזו, רבותיי, היא משמעות החיים. הייתי רוצה לסיים את השיחה שלנו היום בסיפור קצר. אני גדלתי בחוץ לארץ. מי שמזהה קצת מפתה, אולי כמה טעויות בדקדוק פה ושם, תסלחו לי כמובן. ואני גדלתי בחול, ושם הכרתי בחור יהודי שנולד בחול, רחוק, כמה שאפשר להיות רחוק, מהיהדות. מושגים כמו
טהרה, קדושה, אפילו דברים כמו בשר וחלב וחגים, דברים שבכלל לא נמצאים במילון שלו כלל וכלל. והיהודי הזה היה בחור מאוד מיוחד, והוא היה לו חלום מגיל מאוד צעיר, הוא רצה להיות רוקיסט. אתם יודעים מה פנקיסטים, רוקיסטים, יש להם גיטרות והם קופצים, שוברים את הגיטרות ומוזיקה, הרבה רעש. יכול להיות שזה נחמד, אין מה להתווכח בטעם וריח. והבחור הזה, זה היה החלום שלו. מגיל 16 הוא התחיל להקת פאנק. וככה שנים עברו, ופתאום הוא רואה שהלהקה מצליחה. גיל 17-18 פתאום הוא מוצא את עצמו בהופעות, באולמות, מעריצים, מתחיל למכור דיסקים. וכך בגיל 20 סוף סוף הלהקה שלו חותמת חוזה עם חברת מנהלים ששווה מיליוני דולרים. הם מתחילים לטייל בלוס אנג'לס בלימוזינות, סמים, נשים, מה, כל מה שהולך שם ברור לכל אחד, כל אחד יודע מה זה הוליווד. ובחור בגיל 20 הגיע לחלום אמריקני, פסגת העושר, מה יש יותר מזה? בחור שבגיל צעיר מרוויח כסף, מנגן, יש לו כבוד, מנגן מוזיקה, מה רע? וככה הבחור הזה, שנים הם עוברים, והוא מרגיש שזה לא זה כל כך, אבל הוא לא יכול להסביר למה. ואז הגיע היום, לא יודע בדיוק איך, שהוא מצא את עצמו בסמינר ערכים. הבחור היה בסמינר ערכים בלוס אנג'לס, מאוד התרשם מההרצאות ומהתוכן העניינים, הרי הרבה אנשים חושבים שהיהדות מבוססת על אמונה עיוורת, פתאום הבחור רואה שיש הוכחות ויש אפשר לדעת שיש אלוקים, לא רק להאמין, אדרבה, לא האמונה העיוורת היא הרצויה, והאדם מתחיל לחקור והוא חוזר לאוניברסיטה איפה שהוא למד ומתחיל לשאול כל מיני שאלות על אבולוציה ופילוסופיה. ובחור אחרי חיפוש ארוך ומעמיק מגיע למסקנה, יש בורא עולם, יש אלוקים והתורה אמת. עכשיו מה הוא יעשה? אתם זוכרים את הסיפור על הורמין? על האדם שקרוי בין היצרים שלו לבין המחשבה שלו? הרי הוא רוצה טוב, הוא רוצה רוחניות, הוא רוצה להתגבר אל היצרים, הוא רוצה אישה טובה ובית, הוא רואה שזה האמת, אבל קשה לו, הוא לא יכול להשתחרר מהתאוות, מהכבוד. מה הוא יעשה? סיפור מאוד ארוך, נעשה אותו קצר. הבחור הזה מחליט, אחרי תקופה ארוכה כמובן של חיפושים, לחתוך ביום אחד. ביום אחד הוא יושב, יום שלישי בבוקר, וכותב ללהקה שלו מכתב, אני מאוד אוהב אתכם, אני מאחל לכם את כל ההצלחה שבעולם, שרק תצליחו ורק תהיו מאושרים, אבל אני כאן יותר לא יכול להישאר. וכך הוא משאיר להם מכתב, ועולה על מטוס, 6 שעות טיסה מסן דייגו קליפורניה, איפה שהוא היה גר, למונצי ניו יורק. ומי שמכיר קצת את מונצי יודע שבמונצי יש שתי דברים, דתיים ושלג, קצת דומה לאנטארקטיקה, כמו פינגווינים בשלג, רק דתיים ושלג, מקום חרדי, רק ישיבות, רק תורה. והבחור הזה פתאום מוצא את עצמו ביום אחד לא חילוני, כמו גוי היהודי הזה היה, והוא מוצא את עצמו בחור ישיבה בערים במונצי. היה לו מאוד קשה, ורבותיי, אני לא ממליץ לשום אדם שיעשה מעבר כזה קיצוני, כי אפשר להשתגע, אבל במצב שהוא היה נמצא עם הלהקה, והוא היה אמור לחתום עוד חוזה, כל מיני עניינים שהוא היה צריך לחתוך באותו רגע. אבל סתם ככה, אדם צריך לאט לאט להתקרב, לא יכול בבת אחת. הבחור הזה אבל היה לו מאוד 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 קשה. עבור השנים הוא נלחם, הוא רצה לחזור בהתחלה והוא לא, והוא נשאר ולמד. ועבור השנים, והבחור עזב את ניו יורק והוא עלה לארץ ישראל. הוא התחתן, הוא הקים משפחה, הוא המשיך ללמוד. והיום האדם הזה עומד ומשוחח איתכם. Right, right. So, what do you guys like best about being on tour? Like, what would you say would be the best thing about touring? You get so much free shit. Everywhere you go, you get free shit. Yeah, there's free food, free beer, free clothes. There's always
and girls outside, it's great. Mm-hmm. It's all free. So you guys like really dive into the whole rock star like thing, or do you feel like... I thought to myself that I'd be with you and no one else, but I guess I was sorely mistaken. And please don't tell me that you care with an open-ended stare. I'll be through you. Always kick me when I'm down. All I do is be, cause I know you sing straight. You'll be sorry when I'm gone. Cause you'll be sorry when I'm gone. המשל של הורמין זה משל שמאוד קרוב לליבי, כיוון ש... אני הורמין, רבותיי. אני הייתי אדם שהיה משועבד ליצרים שלו, משועבד לכבוד ולתאוות בצורה מטורפת. וזכיתי היום, כמובן היום אני לא מלאך, אבל ברוך השם הרבה התקדמתי, זכיתי להקים משפחה, ללמוד קצת תורה, לעדן קצת את האישיות שלי, קצת לתת הזדמנות לרוח להתגבר על החומר. היום אני... אין לי את כל הרעש שהיה פעם, כל הגיטרות והכבוד וכל המהלך שהולך מסביב החיים הזה. אבל יש לי דבר הרבה יותר חשוב. היום יש לי משפחה, יש לי אמת בחיים ויש לי שלוות נפש. שיהיה לכם יום טוב.